כן. הוא לא מהגזע שלך, לא יהודי. נגד. אתה מופתע. דרך אגב, אני סתם קוריוז קטן. גם נתת להם לאכול את הדגים המסריחים, גם נתת לצלול. קוריוז קטן על העיקרון. על איזה עיקרון? עיקרון הגזע? כן, אני למד אותך שיעור פילוסופי מאלף. יש פה בחורים טובים, גם נתת להם להצביע בעד ורק בסוף זה לא עובד. אוקיי, אז מנסור עבאס הצביע נגד, אז התוצאה היא 11, 12, 10. אתם יכולים להתחרט. מיקי, יש בחורים טובים. אתם ואחמד טיבי. אתם ואחמד טיבי נשארתם. מיקי. מי רוצה ראשון? מיקי. יוני, את? מיקי, יש אצלכם בחורים טובים. למה נתת להם סתם להתכנס לספר החוקים? יוני, אני לא פי, ישראל ביתנו, מה את מצביעה? הוא יודע שזה לא עובד. אי אפשר בהצבעה, בעד או נגד? אי אפשר. אני שואלת שאלה דברה, האם לקום קיבל הסתייגות שלה? אני שואל אותך שאלה פשוטה. האם את בעד חוק המצלמות או נגד חוק המצלמות? לא נגד הצבעה, כי אחריי צריך להצביע. אחריי צריך להצביע השותף שלך לדרך אחמד טיבי. אז אני מבקש ממך. לפני שאחמד טיבי, השותף שלך לדרך, והשותף שלך להפלת החוק היום, תגידי מה את מצביעה. את בעד חוק המצלמות? עוברת את חוק המצלמות. תצביעי. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, אם את לא מצביעה, אני מוותר על קולך. את מוותרת על ההצבעה שלך? את מוותרת על ההצבעה שלך? את מוותרת על ההצבעה שלך? אז תצביעי. אם לא אני עובר, ואז אני אצטרך להתעלם מההצבעה שלך. אדוני היועץ המשפטי, תסביר לי מה קורה כשהיא לא מצביעה. תצביעי, נדעי, בסוף סוף, אם ישראל ביתנו הולכים עם השמאל או לא. היא לא מצביעה, אני מבקש להעביר את העניין הזה. היא מסרבת להצביע. אדוני היועץ המשפטי, מה עושים כשמסרבים להצביע? חבר לטיבי, אתם נגד. נגד, הנה בבקשה, ואת ממשלת. אתה בעוד רגע. פעם שנייה, מה אתה רוצה? החבר שלה עם טיבי. אגב, הקול שלך יכריע הרבה לטובת המגזר הערבי היום בבחירות. בטח. אתה בעד או נגד? אתה נהנה מכל רגע, אני אומר. כן, אתה ברור. מה הוא יצא? רגע, בעד או נגד? בעד או נגד? גמרה עומר לחסל את החוק הזה. אני מצביע נגד שמחים. תודה רבה. וואו, תודה רבה. איזה יופי הזה. כל הכבוד, השמאל הצליח. הישיבה נעולה.